אז מה אני אומר? אתה רוצה לעשות חיים, חיים בטוחים, סע עם צים. אתה עולה על אונייה של צים, אתה מסתכל על המלאכים, אתה רואה יידיש קינדר. אתה יכול לדבר יידיש, רומנית, הונגרית, פרסית. אתה בבית, אדוני. יום שבת, אתה רוצה, אתה נכנס לבית הכנסת, מוריד איזה תפילה קטנה, אחר כך ניגש לבר, מזמין קוסטי חם עם לימון, שם על הפטפון את התקליט שאתה מקשיב לו ברגע זה, ושומע לך שיר יפה על ראשית הימהות היהודית.